יש הרבה טענות שהשוק זז מהיצע וביקוש, מהכנסת כסף מאוד מאוד גדולה לתוך השווקים מהחברות הגדולות, ואני טוען שזה לא נכון. אם כולם יעבדו אז לפי האלגות, תיאורטית אז כולם ירוויחו, נכון? אף אחד לא יפסיד. נכון. ממי ירוויחו את הכסף? יש לך בסופו של דבר אנשים ששולטים לך בעולם. תגיד מה שתרצה, תקרא לזה אילומינטי, תקרא לזה בונים חופשיים, תקרא לזה איך שאתה רוצה. אני אוהב ללכת לבן אדם, יש לו את הסוג התמחות שלו, אני לוקח את זה ממנו. אני לא מסכים. למה? כי זה בא ביחד. בעסקים יש לך more is more, בשוק ההון זה המקצוע היחיד בעולם ש-more is less. ניקח כל תחום, מחירות, מה אתה צריך להיות אסרטיבי, אגרסיבי, וזהו. ואם אתה תהיה אסרטיבי ואגרסיבי, רואה לך. אתה עכשיו מוכר את הזמן שלך, את החיים שלך, בשביל מישהו אחר, בשביל $100 האלה, שעשית אותם בחצי שעה, אבל זה לא מספיק. בול. כי זה לא מספיק יפה לסטורי. אני קורא לזה סכומים משנים חיים. יום ירוק או אדום לא נמדד לפי כסף. מה שיגרום לבן אדם אם להיות רווחי או לא, זה לא אסטרטגיה. א', אתה לא סוחר בשביל להיות סוחר בשוק ההון. אתה סוחר בשביל החופש והכיף שלך. מישהו יגיד שרק זה עובד, או שהוא מטומטם או שהוא נוכל, אין אפשרות אחרת. מה זה משנה? אתה לא רווחי. משכת 10,000 אחרי ששרפת 20, אתה לא רווחי. רוב המוחלט של אלה שמלמדים וייקוף בארץ, לא יודעים בכלל על מה הם מדברים.